ברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אני אלמד אתכם איך לעשות צמיד כזה. בואו נתחיל. אתם תצטרכו חוט דייג, תמיד תחתכו חוט יותר ארוך מהצמיד, סוגר, חרוזי מיכה, חרוזים כמובן, פלייר ומספריים. בואו נתחיל. משחילה חרוז מיכה ואת החוט לוו של הסוגר כמובן, ואת הצ'ופצ'יק משחילה לחרוז מיכה ומועכת עם הפלייר ככה, חותכת את הצ'ופצ'יק, לוקחת חרוז בצבע חום, זה החרוז הראשון, משחילה עכשיו שישה חרוזים אדומים, שש, עוד פעם לוקחת חרוז חום, ושני חרוזים אדומים. לוקחת את החוט ומשחילה לחרוז הראשון שהשחלתי. חרוז חום. ומושכת עד הסוף. משחילה שלושה חרוזים אדומים. חרוז אחד חום ושני חרוזים אדומים. עכשיו אני משחילה לתוך החרוז החום. צ'ופצ'יק לתוך החרוז החום. ומושכת ועוד פעם שלושה חרוזים אדומים חרוז אחד חום ושני חרוזים אדומים ומשחילה לתוך החרוז החום. עוד פעם, שלושה חרוזים אדומים, חרוז אחד חום ושני חרוזים אדומים. ועוד פעם משחילה לחרוז החום. עוד פעם לוקחת שלושה חרוזים אדומים. חרוז אחד חום. שני חרוזים אדומים. ועוד פעם משחילה לחרוז החום ויוצא צורה כזאת, ובסופו של דבר צריך לצאת לכם צמיד
כמו שהראיתי בהתחלה. בואו נראה אותו עוד פעם. זה הצמיד. אתם כמובן תוכלו להכין בכל הצבעים שאתם תרצו ומאיזה חרוזים שאתם תרצו, ולהתראות בסרטון הבא. נראה לכם עוד דברים יפים ומיוחדים. להתראות.